השבוע משפחת עטר וזרחי, היישוב פסגות ועם ישראל כולו אבל וחפוי ראש על האסון הנורא שפקד אותנו. לכתם בטרם עת ועלייתם בסערה השמיימה של יריב ושושי, יעקב ישראל, עטרת תפארת, איילה, מוריה, ידיד ואביגיל. אנחנו מרגישים את הכאב הגדול והנורא. נפער בליבנו חלל גדול, קשה יהיה מאוד למלא אותו. קשה לנו להכיל את הבשורה המרה הזאת, את, את החידלון, החיסרון הקשה הזה. בנוהג שבעולם, כשאדם נפטר, אז עורכים אזכרה. מספרים על פעולו, מעשיו. יש עניין, יש חובה להזכיר, לזכור. אבל עלינו נגזר לקיים 8 אזכרות בבת אחת. אנחנו מבקשים מרב דוד ג'אמי, מרב מישיבת הר המור, לחזק אותנו בדברים.